שלום לכם, תושבי קהילת אורמל ויהוד מונוסון. שמי אורנה, נציגת ההסבלה הנבונה החדשה של תאגיד מאורנו, ואני כאן כדי להזמין אתכם להצטרף אלינו למסע מרתק על הדבר שנחבל את כולנו, מהשתייה שלנו. במהלך השבוע הקרוב, מעלה בכל יום פוסטים עם מידע מרתק ורלוונטי על איכות המים, התשתיות, השירותים לתושבים ועוד. נציג לכם את המחויבות שלנו לשמירה על הבריאות שלכם ועל הספקת מים באיכות גבוהה. אני מזמינה אתכם לקחת חלק במסע, לשאול שאלות וללמוד יחד איתנו מה קורה עם המים שלנו עד שהם מגיעים אלינו הביתה לבוזים, למקלחת ושירותים. המים הם החיים שלנו, ואנחנו כאן כדי להבטיח שהם יהיו הטובים יותר עבורכם. נקלע בפוסטים הבאים.